אני גם אקנה לי את הספר הזה, זה ספר חדש? לא, יש שלושה כרכים. נחמד. וואי, אני אוהבת את זה. הרצועה שלו הכתומה, הבאת? תעצרו רגע, אני יורד פה לאסוף את הזבל של הזונות שהשאירו פה בשקית. על הצוק. איזה אכסניה זאת? גם רציתי להזמין פה. באמת? איך? כן, ליה את אומרת שזה אכסניית נוער, מוישלה. יכולנו לישון פה יום אחד. בואי נה, זה על ה... ממש גן עדן פה. טייבר? מה פתאום טייבר? איך קוראים לאכסניה? עכשיו מגיע לשלט. מהצד הזה קוראים לו נחמן מאומן, ומהצד הזה קוראים לו בית הערכה פוריה. יפה? יפה פה? נראה לי שיכול להיות טוב, כי אי אפשר לדעת מה יהיה אחר כך עוד הרבה זמן. ואיפה המעיין, אבל פה? נראה לי פה למטה, יש בסברסים שם איזשהו מעבר. ויש פה קנה סוף. ויש פה... מקום של המים. רק המעיין יש האקליפטוס הגדול שם. לא צריך לעשות כלום. אף אחד לא זל. צריך להרים את היד. אבל זה לא מסתבר. זה לא צריך, זה שתי עדשות של 180, הן משלימות. זה כמו מיני אוג'ה. חבר'ה, אומנם ירידה, אבל תסתכלו קדימה, תראו את הנוף, את הכנרת, את השטחים. זה ממש, אני לא יודע, מדהים. מה אתה, למה לא הייתה? מה אמרה? יש כביסות.
יש אנשים. הוא במים? שמאחורה יהיה לא נעים. עכשיו גם נצלם. שון, בוא, שון, בוא נצלם, בוא. בוא נראה מה יש שם את ההבדפים. עכברים.
לעלות על איזה בזנת. כשהאומו חבר שלך לא יבוא עכשיו. מה? מה את אומרת? תיסע ישר. מה את אומרת אבל? לאן? אני אסע שם. נא להיזהר מהכלב. אנחנו צריכים להסתובב. תסתכל ימינה ותראה, זה הכל זריעה חדשה, למה אתה אומר, למה, למה? אנחנו אחריך, זה בדיוק כפי שהוא הסביר. אופי, אתה אחרינו? למרות המים, למרות המים. בגלל המים. אה, בגלל המים, בגלל המים. העדים עולים.